שוב שלום לכם וערב טוב. מחדל החשמל, אין מילה אחרת לתאר את מה שקורה כאן כבר יותר מ-30 שעות ברחבי הארץ, בעיקר באזור השרון. גם עכשיו, בשעה הזו, עשרות אלפי משפחות עדיין חיות באפלה, עדיין מנותקות מחשמל. זה קורה אחרי שעובדי החברה פתחו בשביתה איטלקית בגלל סכסוך עם ההנהלה. כולנו מאז משלמים את המחיר. זה התחיל אתמול בבוקר. כאן בתוכנית הזו, אתמול בערב, דיברנו עם אחד הבכירים בחברת החשמל, שאמרנו שזה עניין של שעות, שעוד הלילה, אמש, החשמל יחזור לזרום באמת בכל בתי האב בישראל, אלא שמאז אין חשמל בהרבה מאוד בתים. עשרות אלפי בני אדם, גם עכשיו, עדיין ללא חשמל. איך אפשר להסביר את הביזיון הזה? אנחנו מנסים מיד לדבר עם מנכ"ל חברת החשמל, עופר בלוך, וגם הפרשן הכלכלי שלנו, נחמיה שטרסלר, איתנו. שלום לשניכם. נתחיל איתך, עופר. אתה יודע, כבר ברור לכולם שמדובר במחדל חסר תקדים. גם אתם בחברת החשמל מודים שזה כשל יוצא דופן. האם אולי חשבת להסיק מסקנות אישיות ולפנות את מקומך? אני לא מקבל את ההגדרה שזה כשל. זה לא כשל מה שקורה כאן כבר יותר מיממה? להגדיר הגדרות מהסוג הזה. לא, כשל חסר תקדים, זאת הגדרה קצת מוגזמת. תשמע, עשרות אלפי בני אדם שאין להם חשמל מאז אתמול, בגלל סופה, קצת גשם ורוח, זה לא נראה לך מחדל יוצא דופן בכל קנה מידה? אז ראשית, אני רוצה להתנצל בפני כל הלקוחות שלנו שהופסקו מרגע קרות האירוע הזה, והלקוחות שעדיין נשארו מופסקים. צר לנו על כל לקוח שלא מקבל שירות ברמה הגבוהה ביותר מחברת החשמל. זה הדבר הראשון ואולי החשוב ביותר שאני רוצה להגיד. ובאשר למה ששאלתי, כן. עובדי חברת החשמל והמנהלי עובדים מהרגע שהאירוע יוצא הדופן הזה, שבכל קנה מידה הוא אירוע שונה ממה שחווינו בחורפים רגילים. גם מטאורולוגים, חזאים שדיברו איתם, רואים שהאירוע הזה מבחינת עוצמת הרוחות. ברור שהרוחות אולי הפתיעו גם את החזאים וגם אתכם, אבל עופר, עופר, השאלה באמת מי לוקח אחריות. אתה מתנצל בפני האנשים, הלקוחות שלכם, שבאמת כל השנה משלמים לכם חשבונות חשמל, אבל יושבים כבר בבית יותר מ-30 שעות בלי חשמל. השאלה אם מישהו מתכוון להסיק מסקנות ולקחת אחריות. אולי לא אתה, אולי מיקו צרפתי, יושב ראש ועד העובדים, מישהו ייקח אחריות על מה שקרה כאן ביממה האחרונה? א', אני חושב שרק אחרי שכל האירוע יסתיים, אנחנו נתחקר אותו ונסיק מסקנות. יש באירוע מסדר גודל כזה, שבו התחלנו את האירוע עם מעל 200 אלף לקוחות מופסקים, למספר אדיר. ירדנו לאורך אתמול עד לרמה של למטה מ-100 אלף לקוחות, והיום אנחנו עומדים כרגע על רמה של 30 אלף לקוחות, שכל לקוח כזה, אני מצטער שהוא מנותק מחשמל. אבל אתה יודע, בדיוק אתמול, עופר, בדיוק אתמול בשעה הזו, דיבר כאן בתוכנית הסגן שלך, איציק בלמס, והוא פנה לכל המנותקים ונתן להם הבטחה שממש בתוך כמה שעות החשמל יחזור לבתיהם. בוא תשמע איתנו את הדברים. דיברנו עכשיו עם רעננה בכפר סבא ורמת השרון, אתה יכול לומר לנו מתי שם יחזור החשמל? מאחר ומדובר בהיקף גדול מאוד של תקלות, אנחנו מצפים שבמהלך הלילה יחזרו לאט לאט חלקים שונים בעיר. אתה שמעת את הדברים, עופר, איך אתה מסביר את זה? אתמול אמרתם שתוך כמה שעות החשמל יחזור לכל הבתים, מה קרה? יצחק בלמס, המשנה למנכ״ל של חברת החשמל, דייק, הוא אמר שלאורך הלילה יחזרו, ובאמת חזרו עשרות אלפי לקוחות, לעשרות אלפי לקוחות שלנו, חזר החשמל. אבל עדיין יש עשרות אלפי בתי אב שאין להם חשמל כבר יותר מ-30 שעות. נכון, חלקם במקומות שבהם קרסו רשתות שלמות בגלל הרוחות ובגלל פגיעה של עצמים שונים, בעיקר עצים. וברגע שרשת שלמה של יישוב שוכבת על הרצפה, זה לוקח זמן להרים אותה בחזרה ולהתחיל לספק חשמל. אנחנו לא נספק חשמל בצורה לא בטיחותית, אנחנו לא נסכן את הציבור, לא נסכן את העובדים שלנו, ולכן התהליך הזה של החזרת החשמל במקומות בהם הרשת נפגעה בצורה קיצונית, והיו לנו מקומות כאלה, לוקח יותר זמן. דרך אגב, בזמן אמת היה מאוד קשה לראות, כי אנחנו לא רואים תמונה פיזית בשטח של כל הנקודות שנפגעו.
ולכן לקח זמן עד שנוצרה אצלנו תמונת מצב. והיינו יכולים להוציא צוותים על מנת לתקן כן, את התקלות. כן, ברור. זה כבר אמרת, השאלה, עופר, יכול להיות שוועד העובדים ומיקו צרפתי בראשו פשוט עושים לכם בית ספר? אני לא חושב, אני לא הייתי מגדיר הגדרות כאלה. ועד העובדים לא התערב בעבודה עצמה בשטח אתמול, ובוודאי לא היום, לאחר שהושג הסדר אתמול בלילה בבית הדין לעבודה. הושג הסדר, אבל החשמל עדיין לא חזר לזרום בהרבה מאוד בתים. עבדו. בכל אופן, אנחנו בשלב הזה נודה לך. אני חושב שהצלחת להעביר את המסר, ואנחנו באמת, אתה יודע, זה רק הסופה הראשונה, נקווה שבפעם הבאה זה יעבור יותר בשלום. תודה רבה לך, מנכ"ל חברת החשמל. נחמיה שטרסלר.